יש מידה של פופוליזם בהשוואה בין התוספת הצנועה והפרוסה לאורך 5 שנים שמציע האוצר לאחיות לבין אלפי השקלים שהוא מציע לתת בבת אחת לעובדים בנמל, נמל אשדוד. האם העדפה הזו לטובת עובדי הנמל מלמדת שרק האיגודים הכוחניים והגדולים מצליחים להשיג משהו במדינה הזו? חברת הכנסת שלי יחימוביץ', יושבת ראש מפלגת העבודה, שלום שלי. שלום בן. את אומרים שאת המומחית הכי גדולה לוועדים הגדולים. תעשי לי סדר בדבר הזה. קודם כל אני מומחית מאוד גדולה לענייני עובדים. ועיקר החקיקה ועיקר העבודה שלי הוא תמיד תמיד לעובדים החלשים, לעובדי הקבלן, המשועבדים, רוב החוקים שלי נועדו להם, ואני הייתי רוצה שהעובדים החלשים יהיו מאורגנים בוועדים כאלה שהם יוכלו לתבוע את זכויותיהם. זאת אומרת, אם כל הוועדים יהיו גדולים וחזקים, אז כל העובדים יהיו מאושרים. אני לא יודעת אם מאושרים, אבל בוודאי הם יוכלו לעמוד על זכויותיהם באיזשהו אופן, כי הידיעות האלה שהתפרסמו היום, קודם כל זאת הדלפה של האוצר, כדי לגולל את האשמה מהאוצר ומנתניהו לכיוון של ועד אחר, שיהיה דמון אחר להתנפל עליו, במקום שהביקורת תותח בנתניהו, אבל השורה התחתונה של מה שהתפרסם היום, הוא שנתניהו כנראה חושב שהחיות צריכות להרוויח הרבה פחות מהאוצר, מי שמרוויחים עובדי הנמל, וזה מאוד מאוד מצער אותי. כי יש כמה עשרות עובדי נמל שמרוויחים את הסכומים האלה, לא יותר, נניח כמה מאות. וזה גם בא אגב מתוך ההכנסות של נמל, נמל זה דבר רווחי וגדול. לעומת זאת יש 30-40 אלף אחיות, אם אתה מעלה לכל אחת באלף שקל, זה מיליארדים מתקציב שלך ושלי. אבל צריך לחשוב לאיזה נקודת זמן במצבן של האחיות אנחנו מגיעים. בישראל על כל 1,000 חולים יש 4.8 אחיות, ובפריפריה הצפונית והדרומית 3.5 אחיות. במדינות ה-OECD הממוצע, לא בארצות הכי מפותחות, יש 9 אחיות על כל 1,000 חולים. מה שאומר שהן מתחילות את הבוקר או את הלילה, תלוי במשמרת. או את הבוקר והלילה. או את הבוקר והלילה, בפי 2, אחות בישראל מתחילה את זה בפי 2 עבודה מאחותה במדינות ה-OECD. מראש המצב שלהן שחוק לחלוטין. עכשיו, מה הן רוצות? קודם כל, דרישות השכר שלהן מאוד מאוד צנועות, אבל מה הן מבקשות בעיקר? עוד תקנים. זה לא בשבילן, זה בשבילנו. זה כדי שהן יוכלו לתת טיפול נורמלי. עכשיו, ההתעלמות של נתניהו, העקבית, והדבר הזה, והרצון שלו שיקרה איזה נס, שימחק את זה, ואולי זה ספין, ואולי הוא יסיט את האחיות נגד עובדים אחרים, ויהיה בלגן, והחיצים יופנו ממנו. הדבר הזה הוא באמת מאוד מאוד מקומם, ועוד יותר מקומם שהוא אומר שאי אפשר ערב בחירות להגיע איתן להסכם. לעמוד ענן היה אפשר לצאת ערב בחירות. אגב, אנחנו תמכנו במבצע הזה. אבל לא הייתה פעולה קרקעית, כמו שאמר ליברמן, לא עושים פעולה קרקעית, אז אולי החיות זה כמו פעולה קרקעית. בואי נדבר על העוני. אתמול היה דוח העוני האלטרנטיבי, 10% מהילדים העניים מקבצים נדבות, אותי זה זעזע. היום יוצא דוח שמיליון ילדים... של המועצה לשלום הילד, כן. זאת אומרת, דיברו על זה שהמצב משתפר, אבל לא כל כך נראה לי. ברור שהמצב לא משתפר. בזה אחר זה מתפרסמים דוחות, גם על מצב שירותי הבריאות, גם על מצבם של הסטודנטים, גם על מצב הדיור, גם על מצב המזון. אתמול דוח העוני האלטרנטיבי, היום דוח המועצה לשלום הילד, מקומות התעסוקה, מספר מקומות התעסוקה קטן והולך. המצב הוא לא טוב, ונתניהו מסיים את כהונתו במדינה מפוררת שהוא משאיר לנו. בואו נדבר על משפחה ממוצעת. בסוף כהונתו של נתניהו, משפחה רגילה משלמת יותר על חינוך, על בריאות, על מזון, על דיור, מרוויחה פחות. וזו המתנה שהוא משאיר לנו, ואתה יודע מה? אם הוא יבחר לכהונה שנייה, יהיה כאן גיהנום חברתי וכאוס כלכלי. ועדיין, המדינה היחידה עם צמיחה, עם אבטלה מאוד נמוכה, צריך לתת קרדיט לממשלה, וזה הישגים לא מבוטלים, אבל אני אלך איתך דרך זה לעובדה ש... יש לך תוכנית כלכלית, את מדברת על העוני, זה אג'נדת חיים שלך, אבל כשאת באה לעשות קיצוץ, את לא נוגעת בקציב הביטחון, את לא נוגעת בהתנחלויות, אתמול הקמת על עצמך הרבה מאוד אויבים פוליטיים בקטע שהקריצה הזו שלך לימין, אבל בהתנחלויות מושקעים מיליארדים. תכף אני אענה לך על זה, בעניין הצמיחה. קודם כל לא יכול להיות שכשנתוני הצמיחה טובים, זה יהיה נתניהו שהביא אותם, וברגע שמתחילים להיות דוחות שליליים, זה בכלל לא קשור אליו. הסידור הזה לא מקובל עליי. עכשיו, מה זה צמיחה? מה המשמעות של צמיחה? צמיחה אמיתית היא צמיחה שמרחיבה את מעמד הביניים ולא מקטינה אותו ומקבצת אותו. צמיחה היא כזאת שהיא צריכה לזלוג לכל אזרחי המדינה ולא לקבוצה קטנטנה שנהנית מפירות הצמיחה. הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. התנחלויות. שלי יחימוביץ' יקירת ההתנחלויות. זה מה שאומר. לא נראה לי. ייקח עוד זמן. לא נראה לי שגם יש לי שם קולות בקלפי. תראה, אני ייצרתי תוכנית כלכלית יחד עם עוד 50 מומחים. עבדנו על זה חצי
חצי שנה, שמשפרת, מגדילה את הנטו באופן מיידי לאזרח, והופך את המדינה שלנו בחזרה למדינה נורמלית. זו תוכנית מעשית שאפשר ליישם אותה מחר. אני בהשקפותיי אשת שלום, אני שוחרת פשרה טריטוריאלית, מתווה קלינטון מקובל עליי, פתרון שתי המדינות מקובל עליי, אבל אני לא מגישה תוכניות דמיוניות שבהן יש כבר שלום כולל במזרח התיכון, ולא יישא גואל גוי חרב, ויש תקציב של ההתנחלויות. אני לא מוכנה לנהל את השיח המלאכותי הזה והמפוברק הזה, שנורא טוב למפלגות, נורא נוח להן לחיות במאה האפסיים האלה. ועוד דבר אני לא מוכנה לעשות, אני לא מוכנה לנהל שיח של שנאה נגד המתנחלים, למרות שאני אשת שלום. החיים האלה על קו השסע והסתה נגד ציבורים, בין אם זה ערבים, בין אם זה מתנחלים, בין אם זה חרדים, והפעם זה היה הקיבוצים, כל פעם מגיע מישהו בתורו, לא מקובלת עליי. אני אציע תוכנית שהיא טובה לכל אזרחי מדינת ישראל, וזאת האחריות שלי כמישהו, כמנהיגת מפלגה. שלי חימוביץ', נחשי מה? תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה.